שלום, וברוכים הבאים לאתר מעיין הטהרה. בסרטון זה נראה כיצד מוחקים או עורכים אירוע מהלוח שלי. ראשית, יש להיכנס למסך הלוח שלי. על מנת לעשות זאת, יש צורך להתחבר למערכת בעזרת הדואר האלקטרוני והסיסמה שברשותך, וללחוץ על המקש כניסה. כעת, יש לדפדף לחודש המתאים, כלומר, החודש בו נמצא האירוע שאת רוצה למחוק או לערוך. ניתן לעשות זאת בעזרת מקשי החצים ימינה ושמאלה. אחרי שדפדפת לחודש הרצוי, לחצי על האירוע המבוקש. אם ברצונך לערוך אירוע, לחצי על מקש עריכת אירוע, ויופיע מסך המציג את כל הנתונים הקשורים לאירוע שבחרת. כעת, את יכולה לשנות את הנתונים שאת מעוניינת לשנות. לסיום, לחצי על שמור. כעת תופיע ההודעה, האירוע נשמר. יש ללחוץ על OK, ותועברי באופן אוטומטי למסך הלוח שלי. אם ברצונך למחוק אירוע, יש ללחוץ על כפתור מחיקת אירוע. בסיום המחיקה, תוחזרי באופן אוטומטי למסך הלוח שלי, כאשר האירוע המדובר נמחק מהלוח.